Bonsoir à tous. Aujourd'hui, on est dans la deuxième partie des Teilim pour les malades. Alors voilà comment sont cités les noms, les prénoms et que Hachem les aide à acquérir. Jean-Élie Nissim ben Simcha, Chaim ben Rachel Léa, Yehuda ben Isha, Daniel ben Miriam, Nissim ben Chana, Mark ben Jan, Shachar ben Ayelet, Raphaël Dan Eliyahu, Gidon ben Johanna Rivka, Shmuel Binyamin ben Simcha, Atinok ben Rachel, Eliyahu ben Mazal Tov, Yaakov ben Mazal Tov, Dan Shalom Yosef, Nissim Yitzhak ben Esther, Eliyahu ben Zora, Eliyahu ben Rivka, Serge Yaakov ben Baka, Tinok ben Ilana, Yoni Rachamim ben Esther, Raphaël Yosef David, ben Shani Chana, Rav Yosef Chaim ben Hema Simcha, Nesia Chaya bat Salome Sarah, Deborah bat Sultana, Joanna Yafa bat Semesh, Tzipora Laura bat Yola, Miriam bat Gracia, Léa bat Rachel, Eve Sarah bat Edith Esther, Paulette Fortune bar Simcha, Shirel Chaya bat Ria, Mayra bat Ida, Lucie bat Marie, Sarah Mazal Tov bat Rachel, Esther bat Rachel, Chaima bat Sultana, Miriam bat Shoshana, Ruth Rafaela bat Miriam, Zari Daniel Miriam bat Mazal Tov, Miriam bat Mazal Tov, Miriam bat Rivka, Elena bat Simcha, Esther bat Sibi, Esther Rinat bat Linda Mazal Tov, Mazal Tov bat Chana, Mazal Tov bat Beziza, Jessica Chaya Rem bat Yael, Laura Alia Esther bat Chaya Daniel, Carol Chana bat Chomsa, Gila bat Miriam, Noah bat Ilana, Emmanuel bat Ani, Ruth bat Yaakov, Brian ben Linda, Ishai Frej, Meir ben Priscilla, Rachel Zerbi, Laurent Michael ben Chana ben Simon, William Rachamim ben Benkia, François Mordechai ben Yaakov, Abraham ben Daniel Miriam, Ari ben Sarah, Jacob ben Fortuné, Serge Yaakov ben Baka, Tidok ben Ilana, André Avraham ben Esther, Linor bat Muriel, Myriam Edel bat Batia, Maïra bat Ida, Lucie bat Marie. Be'ezrat Hashem, de bonnes nouvelles à partager Bekarov ensemble. ראובן, שלום בן אסתר קטי. שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם וירבה אותם ושיחיו כמו אנשים רגילים אמן. Maintenant on va lire quelques prakim de Teilim pour que ces malades guérissent. אשר האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב ליצים לא ישב. כי אם בתורת אדוני חפצו ותורתו יגיע יומם ולילה. והיה כעץ שתול על פגי מים אשר פריו. ייתן ביתו ועלהו לא יבול וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תיתנו רוח. על כן לא יקומו רשעים כמשפט וחטאים בעתת צדקים. כי יודע אדוני דרך צדקים ודרך רשעים תאבד. למה רגשו גויים ולאומים יאגורי? התייצבו מלכי ארץ ורונזים נוסדו יחד על אדוני ולמשיכו. נענתקה את מסורותינו ונשליחה ממנו אבותינו. יושב בשמיים ישחק אדוני ילעג למו. אז ידבר אל אמו באפו ובחרונו יבלמו. ואני ניסחתי מלכי על ציון הקודשי. אז פרע אל חוק אדוני אומר אלי בני אתה אני היום ילד איתך. שאל ממני ותנה גויים נחלתך ואחוזתך יפסי הארץ. רועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנצפן ואתה מלכים משכילו יבשרו שופטי הארץ עבדו את אדוני ביראה וגילו בירדה נשקו בר פן ינח ותעבדו דרך כי עבר כמעט אפו אשר כל יחסה בו מזמור לדוד בבוכו מפני שלום בנו אדוני מה רבו צרי רבים קמים עלי רבים אומרים לנפשי אין ישועתה לא באלוהים סלה ואתה אדוני מגן בעדי כבודי ומרים בושי קולי אל אדוני אקרא ויענני מהר קודש סלע אני שכבתי וישנה וקיצוני כי אדוני ישמחני לא יירא מרבבות עם אשר סביב שתו עלי קומה אדוני ושני אלוהי כי הכית את כל אויביו לכי שני רשעים שיברת לאדוני ישוע לעמך בחטא סלע למסר בגלות מזמור לדוד בקרני ענני אלוהי צדקי בצר רחבת לי חונן ושמע תפילתי בני איש עד מה כבודי לחלמת תאבון ריק תבקשו כזה סלע הודו כי יפלא אדוני חסיד לו אדוני ישמע בקריין עליו רגזו ואל תחטאו אמרו כלבבכם על משכבם ודמו סלע זבחו סבחי צדק ופיתחו אל אדוני רבים אומרים מי יראנו טוב נעשה סלע עלינו
אור פניך אדוני, נתת שמחה בליבי, מאת נגם בתורשם רבו. בשלום ירדיו לשכבה, וישן כי אתה אדוני לבדה, לבטח תושיבני. למנצח אל הנחילות, מזמור לדוד. אומרי האזינה אדוני, בינה הגיגי. הקשיבה לכל שבים כי ואלוהי כי אליך אתפלל. אדוני בוקר תשמע קולי, בוקר ארך לך ואצפה. כי לא אל חפץ רשע, אתה לא יגררה. לא יתייצבו עוללים לנגדי עיניך, שנאת כל פועלי הבן. תאבד עוברי כזב, איש דמים ומרמה יתאהב אדוני. ואני ברוב חסדך בו ביתך אשתחווה אליך קודשך בירתך. אדוני נחנים בצדקתך, למען שוררה הישר לפני תרכך. כי אין בפיהו נכונה, קרבם אבות קבר פתוח. גרונם לשונם יחלקון, האשמים אלוהים יפלו ממועצתיהם, ברוב פשעיהם ידיחו כי מרו בך. וישמחו כל חוסה בך, לעולם יחנו ותשח עולמו, ויאלצו בך אוהבי שמך, כי אתה תברך צדיק אדוני קצינה רצון תתרנו. Voilà, on finit cette vidéo. Voilà, priez-vous aussi pour tous ces malades, faites les télim, continuez les télim, et voilà.